déjà envoyé des messages pour proposer la clé. Et apparemment, ils avaient déjà dit non. Et après, ils se sont dit, on a fait une erreur. Alors, qu'est-ce qu'ils ont fait? Comme ils avaient déjà dit non et qu'ils ne pouvaient pas revenir sur ce qu'ils avaient dit, alors ils se sont déguisés pour faire genre qu'ils ne venaient pas de cette peuple. Qui venaient de loin, peut-être pas de cette peuple, mais enfin, j'ai pas encore reçu une lettre qui me proposait de faire la paix. C'est clair maintenant, Noémie? Et Bracha, c'est clair? Pas Bracha, Esther Léa, pardon. C'est clair? Yofi. בטוח, כן? אוקיי. נשאר לנו בעצם רק רבע שעה, נכון? ובזמן האחרון השיעורים שלנו מתקצרים, מתחילים מאוחר, ואז אנחנו עוצרים תמיד באמצעי נושא. טוב, בואו נגמור קודם כל את הפשט של פרק ט', ואז נראה אם נספיק משהו בפרק י' או לא. בעזרת השם. אז מי לא קרא היום ורוצה לקרוא? אולי יעל? עשית שיעורי בית אבל או לא עשית? לא, חבל, רגע, ואורה עשית, נכון שיעורי בית? אז בבקשה, פרק ט' עורמת הגבעונים, אנחנו חוזרים על הפרק. עכשיו אנחנו חוזרים על הפשט, קדימה. מהם רש"י פסוק ד' ויושבי גבעון מן חיבי. היו. שמות הערים שלהם גבעון, אכפירה, בארות, קריית יערים. יפה, מצוין, אוקיי, יש פה 4 ערים. תמשיכי כדי להבין. כדי להבין מה מפרשים הגבעונים והיהם, כבר עוד ירדה בדברים פרק ז' וזי. החדשי והגרשי החיבי. והיבוסי שבעת גויים רבים אחריהם תחרים אותם לא תכרות להם ברית. Tu peux pas leur faire une alliance, מצוין. ועכשיו תוסיפי רק בשתיים, שלגבי 7 האומות יש ציווי. לאחרים כן, אבל מה שהיה לי הכי חשוב שתרשמו זה לא תחיה כל נשמה. מה? הציווי זה לא להרוג את כולם. כן, זה לא תחיה כל נשמה, זה במילים של דברים פרק כ' פסוקים י' עד ח'. לא תחיה כל נשמה, בערים הקרובות צריך להרוג את כולם, גברים, נשים וטף. עכשיו, בהמשך, מי תמשיך לנו עכשיו? יפית קראת היום? לא? אז תמשיכי, רק כמובן בפשט לא עשיתי גם את רש"י וגם את רמב"ן. בפשט פה הלכנו על פי הפירוש של רש"י. הגבעונים מפחדים. שבני ישראל יהרגו אותם ולכן הם רוצים לאכול איתם ברית, לא הרבה. אוקיי, זאת אומרת, הם מפחדים שבני ישראל יהרגו אותם, למה? כי הם שמו שם... לא. זה על פי הרמב"ן, אבל על פי הרש"י, כי הם חלק משבע הענית, ולכן הם מתחפשים שהם באים מרחוק. אוקיי, שני אמצעים בהם משתמשים הגבעונים לשכנע את ישראל. מה האמצעי הראשון? בנות, מי שלא עשתה שיעורי בית, זה הזמן להשלים, אוקיי? נעליים בלויות וסחבות נעליים בלויות, בגדים בלויים, נכון? מה? זה כבר בשני כבר, לחם יבש ויין ישר. מצוין. תגובת בני ישראל? יהושע קוראת לעברית ולנשיא העדה נשמעים. מצוין. עוד קצת נוכיח. שיזמרו לנשיא השלילית וישבו שם. נכון, היה להם אפשרות, יש להם פה כהן גדול, יכולו לשאול בחושן, באורים ויתומים. רגע, הם באמת באים מרחוק, זה נכון, זה לא, הם לא שאלו, ולכן זו טעות. מי תמשיך? אסתר לאה אולי? כן. יופי. תודה יפית. Alors לאחר שלושה ימים בני ישראל קולטים שרימו אותם והם כועסים על האנשים. על הנשיאים. יש בעיה. אם צריכים להרוג את הגבעונים כי משבעת עמי כנען יכולים להרגל כי הם נשבעו להם, ולכן מה הפתרון? שלא יהרגו אותם. הפתרון יחיו ויהיה חטיבה עצמי חוטבי עצים ושואבי מים לעם ישראל. נכון, ובעיקר למשכן, הגבעונים הם אלה שהצטרכו בעצם, זה לא רק ניסים ועבדות, אלא זה ממש שעכשיו יש להם תפקיד שהם חוטבי עצים לבושרו ושואבי מים לפוזר דו בשביל המשכן, בשביל עם ישראל.
אז עכשיו נשאר לנו ממש מעט זמן, אבל לא נורא, אנחנו נתחיל בכל זאת קצת את פרק י', את הפשט, ואולי נספיק חלק מהעיון, מה שנספיק, ככל שיותיר לנו הזמן. שאני נראה לי עייפה מדי. עינה רוצה לקרוא אולי בפשט? רגע, את לא עשית שיעורי בית, נכון? לא. ברכה עשית, נכון? אז קדימה, מלחמת מלכי הדרום, מלחמת הגנה על הגבעונים. אדוני צדק מהראשם, קורא למלך לכיש, בסדר, זה לא משנה הסדר, לכיש. למלך חברון, למלך ירמות. ירמות? למלך יפיר. ולמלך מה? יפיר, יפיר. יפיח? לא, לא, אבל או שאומרים את כל המדינות, או שאומרים את כל האנשים, אוקיי? soit les prénoms des villes, soit les prénoms des rois, soit les noms des villes. אוקיי? אז את אמרת כל הזמן את שם הערים, נכון? אז רגע, אמרת לנו חברון, ירמות, נכון? לא, je peux dire. אז ירמות, חברון, לכיש, ירושלים. ירושלים זה הראשון, נכון? ומה עוד? יפיר. עגלון. לא, עגלון זה שם המלך. זה לא שם עיר, כאילו, סליחה. מלך חברון, מלך ירמות, מלך לכיש, צודקת, ומלך עגלון. סליחה, טעות שלי. רגע. מלך עזרון, סליחה, מלך ירמות. לא, מלך לכיש ומלך, לא, אבל מלך עגלון. לא, זה נגד מלך עגלון, תפיימו. אבל זה דביר. יש פה באמת שאלה מעניינת בפשט, אבל המקום זה דביר. עגלון זה השם של העיר, אוקיי? יש דביר, ויש לכיש, ויש ירושלים, ויש ירמות, ויש חברון. אז זו שאלה בפשט שאף פעם לא שאלתי, וזה ממש חשוב שאני אבדוק את השאלה פה. למה הם פתאום אומרים בדביר מלך עגלון, ולא להפך. בסדר, נשתדל לבדוק את זה בלי נדר. אוקיי, אז אני רוצה לקרוא לכולם. לא, הגבעונים. למה בנות? מה קורה בעצם? je pense qu'en fait, ils ont vu qu'ils sont partis à Israël, alors ils se לא יסרתם באמצע הקרנה? כן. אז אני לא יכול. עד 10 דקות. תודה. אוקיי. בעצם מה קורה? הגבעונים בעצם עשו שלום לבני ישראל, אז הם עכשיו מאוד כועסים על הגבעונים ורוצים להילחם כנגד הגבעונים. הגבעונים מבקשים מיהושע שיזהר יעזור להם. והוא מסכים, הוא חייב להסכים בעצם. השם אומר ליהושע, על התורה מהם, אל תירא מהם, אל תפחד מהם, לא לפחד, מצוין. יהושע משתמש בשני תכסיסים. תכסיסים זה דו סטרטג'ם. מה שני התכסיסים? לכן, מה קורה פה? מה שני התכסיסים? הפתעה. נכון, פתאום זה סודנמנט, זאת אומרת ממד ההפתעה שהוא הפתיע אותה. ומה עוד? מה התכסיס השני? זה תכסיס. תכסיס סטרטג'ם. זה עליי. שהם באו בלילה, אז גם לא ציפו. אז גם בלילה וגם פתאום, אוקיי? ועכשיו במלחמה זו מתרחשים שני ניסים, ועל זה אולי נעשה קצת... רגע, תותר שבת זה לא בפשט. אבל מה הנס הראשון? מה הנס הראשון? אבנים גדולות מן השמיים, זה הנס הראשון. הקדוש ברוך הוא זרק אבנים גדולות מהשמיים. C'est pas la forme de baraque de Israël qui אז חכי, אנחנו נלמד את זה בעיון עוד שנייה. אבל קודם כל פשט ואחר כך עיון. אני שמחה שאת מכירה כבר את העיון. דבר ראשון, הקדוש ברוך הוא זרק אבנים גדולות מהשמיים. ודבר שני, בעברית, רגע, וונדרדי זה לא פשט. קודם כל בפשט. אני לא אומרת שזה לא נכון. אני אומרת קודם כל מה כתוב בפסוקים. לא, חס וחלילה, זה מצוין, זה תוספת, אבל קודם כל, בחוברת אנחנו כותבים תמיד את הפשט, אחר כך אנחנו רואים פרשנים, ואת צודקת שיש הרבה פרשנים שאומרים שזה קרה בשבת וכו' וכו'. אבל קודם כל בפשט לא כתוב שזה קרה בשבת.
השמש מה נעשה עד... נעצרה. מי ביקש מהשמש? עד שנגמר זה יהושע. יהושע ביקש מהשמש לעצור. למה? בפשט למה? למה הוא אומר שמש בניגוד ל... ואז מה הבעיה? אז... במדויק מובן. מה? מצוין, אומרת לנו אורה מצוין, שזה לא כמו היום שנלחמים בלילה, פעם לא היה אור. פעם ברגע שהשמש שוקעת, המלחמה מפסיקה למחרת בבוקר. ולכן יהושע מתפלל לקדוש ברוך הוא, וזה אחד המקומות היחידים שהקדוש ברוך הוא מקשיב לכל איש, שאומר לו, עצור, עד שנסיים להרוג את כולם, והשמש נעצרה, יש מחלוקת כמה שעות, האם יום, האם 3 ימים, אבל השמש נעצרה הרבה זמן, עד שהם יסיימו להרוג את כל האזור פה שנקרא מלחמת מלכי אדום. אז עכשיו קודם כל אני אחזור למה שברכה פה התחילה להגיד לי עיון מאוד יפה. מי עוד לא קרא? אורה, קראת לנו משהו? כן? שלושתכם קראתם, שני מאוד עייפה, ניצבת קרא, יעל קרא. בחוברת. אז יופי, אז עוד תקרא. עמוד 25. מה שברכה התחילה להזכיר ונעשה את זה בעיון ב5 דקות שנותרו לנו. משעה, זה שמות רבה הראשון. זה מדרש ושמות. והבדלו הקולות, זה? וברד, מטר לא נתן הרצאה. זה פסוק בספר שמות שמדבר על 10 המכות. ומה כתוב פה? ויחדלו הקולות והברד. חג'בי? לחדול. לחדול זה להפסיק. מה זה להפסיק? C'est quoi les voix en fait? C'est les éclairs, les tonnerres. Tonnerre et varad, c'est à foutre. C'est la grêle. La grêle, pardon. C'est comme matin. מה זה matin? תן לנו matin. La pluie. La pluie. On a dans l'artza et il n'y a pas eu son arrêté. Puis c'est arrêté. מתי זה קרה? בעצם בסוף מה? אנחנו בסרט המכות, בסוף מכת הברד. זה פסוק בספר שמות, שמתאר לנו את סוף מכת הברד, אוקיי? ומה אומר לנו המדרש של הפסוק הזה? תלאת ברפיון. מה זה לתלות? ברפיון, רפיון זה לא חזק. זאת אומרת, כל הברד הזה שנפל על המצרים, ופתאום הקדוש ברוך הוא עצר את המכה, אז הם ככה נשארו ככה, תדמיינו, נכון כשתולים כביסה, quand on suspend le linge, אז תדמיינו שהברד שהתחיל לרדת, ופתאום הקדוש ברוך הוא מפסיק את המכה, אז הם בעצם מחכים עד עכשיו ככה בשמיים, יש איזה un étendeur de linge, avec des pinces à linge comme ça, et plein de pierres qui attendent comme ça dans le ciel, en stand-by, jusqu'à que Dieu va dire maintenant c'est comment on descend. Ça va être quand le moment, on irait. והמיתי ירדו. ומתי ירדו? pourquoi il y a un... C'est quoi et מתי? Et quand? quand מתי האבנים שלא סיימו לרדת בתקופת מצרים, מתי הם ירדו? בימי יהושע על האמורים. בדיוק פה בפרק י' בספר יהושע, במלחמה, כל האבנים שהיה הקדוש ברוך הוא בסטופ ככה בשמיים, הוא שמר אותם ככה באיזה ענן, ועכשיו הגיע הזמן לזרוק אותם על האמורים, על 5 המלאכים. שנאמר? ויהי בנוסם. מפני ישראל. מה זה לנוס? לנוס זה לברוח. מה זה לברוח? s'enfuir. Et ce fut quand les goïms se sont enfuis des Bnei Israël. זה פסוק פה, כן, מיהושע. והשם ישלח עליהם אבנים גדולות מן השמיים. זה בדיוק המדרש שברכה סיפרה לנו, כן? שזה אותם אבנים מיציאת מצרים. וישאר. והשאר. יש עוד אבנים שם בסטוק של הקדוש ברוך הוא. ומתי הוא יזרוק אותם? עתידים ירד. גוג ומגוג. מגוג ומגוג בעזרת השם. אז רגע. Une partie pour cette guerre et une autre partie pour Gog Magog. כן, בעזרת השם, כשיבוא משיח על כל השונאים של עם ישראל, אמן בקרוב, בעזרת השם. רגע, מה זה אומר בנות? האם אתם חושבות שבאמת הקדוש ברוך הוא יש לו ככה סטוק של אבנים בשמיים, והוא ככה
Non, c'est l'image. C'est une image. אז מה הכוונה של המדרש? להגיד שהשם... מה הכוונה של המדרש, של האבנים האלה שמחכים שם בשמיים, עד שהקדוש ברוך הוא יגיד להם, עכשיו פליי, עכשיו תרדו. מה הכוונה של המדרש הזה? כאילו יש גזירות בשמיים אולי עלינו, וזה תלוי בנו אם אנחנו רוצים שהם ירדו או לא. זה מאוד יפה מה שאת אומרת, זה לא מה שכתוב במדרש. המדרש לא אומר שזה תלוי בהתנהגות שלנו, לא מדבר על גזירות על עם ישראל. זה רעיון יפה, אבל אני רוצה משהו שכתוב, לא כתוב, אבל הרעיון שנראה הפשט של המדרש. מה הקשר שיש לקדוש ברוך הוא? מלא אבנים שמחכים, קודם כל הוא זרק אותם בהתחלה, ביציאת מצרים. בואו נחשוב מה השלבים. מה השלב הראשון? יציאת מצרים. מה השלב השני? יהושע. ומה השלב השלישי? גוג ומגוג. זה 3 שלבים של מה? של גאולה. זאת אומרת, בעצם מה האבנים האלה מסמלות? הקדוש ברוך הוא עוזר לנו בגאולה, ובגאולה יש כמה תהליכים. תחנה ראשונה של הגאולה, יציאת מצרים. נגמרה הגאולה, זהו? לא קיבלו את התורה, מה פתאום? חיה, הגאולה, הם עדיין במצרים, הם במדבר. כשהם יוצאים ממצרים זה לא מספיק. מה המשך הגאולה? תחנה שנייה, כיבוש ארץ ישראל. אם עם ישראל לא בארץ ישראל, אז אין גאולה. אם עם ישראל יושב מאוד נעים בצרפת, במרוקו, בארצות הברית, אז אין גאולה עדיין. הגאולה זה כשכובשים את ארץ ישראל. האם הגאולה נגמרה אחרי שאנחנו בארץ ישראל? עדיין. אנחנו מחכים לגאולה השלמה בעזרת השם כשיבוא משיח. ולכן המדרש הזה בעצם מתאר לנו שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו בגאולה, ולגאולה יש תהליכים. הקדוש ברוך הוא עזר לנו בגאולה, יש לנו את יום העצמאות, יש לנו מדינת ישראל, יש לנו צבא. האם סיימנו את הגאולה? לא. אנחנו אומרים שעכשיו אנחנו בזמן של התחלת הגאולה, שזה התחלת הגאולה, אבל היא לא הסתיימה. הגאולה תסתיים שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ירשה לנו לבנות את בית המקדש, כשיבוא מלך המשיח, כשיהיה מלחמת גוג ומגוג, כשיהיה תחיית המתים, בעזרת השם כל זה, אז תסתיים הגאולה. אז יש לנו בעצם כמה שלבים של גאולה. ובעצם בנות רק, אנחנו תכף מסיימות, חשוב לי רק שנזכור איך קוראים מדרשים. זה גם בסדר להבין כפשוטו, יכול להיות שלקדוש ברוך הוא יש בנק בשמיים של אבנים. באמת יכול להיות שכן. אבל לא בטוח שבזה התכוונו חז"ל. אולי כן, וככה זה נעים מאוד להבין בגן, אבל אולי גם זה פשוט משמעות יותר מופשטת של כמה תהליכים של גאולה. בכל אופן, ממש לא סיימנו עם פרק י', בפעם הבאה בעזרת השם אנחנו גם נתעמק יותר גם בפשט, איך קרה בדיוק המלחמה, אנחנו גם נצייר את זה במפה, יהיה פה כמה תהליכים. מה שאני מבקשת זה ככה, שבוע הבא אני ולאה עוד פעם מתחלפות, בסדר? אז ביום ראשון יש לכם שיעור של לאה, ביום ראשון, לאה ונעים, של מוסר, ממש תלמד אתכם, ואני מלמד אתכם יום חמישי הבא, בסדר? בדיוק. אז בנות, ליום חמישי הבא, אני מבקשת מאוד בחוברת לעשות, אז י' כבר עשיתם, נכון? בעצם לעשות י' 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 כן, זה לא בנות, וזה י' י' עד יום חמישי הבא, בעזרת השם. לא לשכוח את דברי הימים ביום רביעי, לעשות גם י' י' בינתיים יוצא במקביל. שלכם בעזרת השם יום קל ובעיקר מועיל בתפילות בעזרת השם.